היי, אני יפתח ויזל, אני עושה שנת שירות באברבנאל. עיקרון התפקיד שלי זה ללוות את המטופלים במהלך היום, שיחות, טיולים, פשוט להיות איתם. שלום, אני גם עושה פה שנת שירות כמו יפתח. אני במחלקת נשים סגורה ופתוחה. התפקיד שלנו זה לא להיות אחים, אנחנו לא בצוות מקצועי או משהו כזה. התפקיד שלנו להיות נוכחים במטופלים, בחוויית האשפוז שלהם, פשוט להעביר להם את זה בכיף. כן, יש לתפקיד שלנו גבולות מאוד ברורים. אנחנו מלווים פה במעטפת חזקה שהיא גם רגשית, גם של הדרכות וגם של הרבה ביטחון. זאת אומרת, אנחנו לא לבד פה. זו הכניסה לאברבנאל. כל מי שנכנס עובר דרך מגנומטר ושומר שבודק כל אחד. אז היום שלנו נפתח עם רפורט בוקר, שזו שיחה עם הצוות המקצועי והרופאים, בה משקפים תמונת מצב בין המתנדבים למטופלים שלהם ונותנים משימות לביצוע להמשך היום. מכאן כל מתנדב הולך למחלקה שלו, פוגש את המטופלים ומבצע את המשימות שנאמרו ברפורט. אז אנחנו מתחילים את היום ברפורט עם הצוות הרפואי, שזה בעצם שיחת דיווח כל בוקר על המטופלים ועל המצב שלהם במחלקה. שם אנחנו ממשיכים למשמרת בוקר, פותחים חדר פעילות, מטיילים עם המטופלים בבית חולים, גינה טיפולית. עכשיו, אחרי מה שיפתח אמר, בעצם אנחנו הולכים לליוויים של צהריים. מה זה אומר? יש לנו הדרכות, יש לנו הרצאות שבועיות, יש לנו ליוויים רגשיים שעוזרים לנו להתמודד עם כל מה שאנחנו חווים פה. לאחר מכן, אנחנו הולכים למחלקת צהריים, שזה בעצם הכי הרבה זמן שיש לנו במחלקה עם המטופלים. אנחנו הולכים לחצר, שזה משהו מאוד כמובן חשוב להם, עושים פעילות יצירתיות, הולכים לסיבובים באמת בבית חולים שיותר נעים. אז אנחנו פה בעצם בבוטיק יד שנייה של אברבנאל. יש פה המון בגדים, כפי שאפשר לראות, שמקבלים מתרומות, וזה משרת את המטופלים להביא את הבחוץ לתוך הבית חולים לבפנים. לתת תחושה שכאילו אנחנו בקהילה, יש פה גם את הבית קפה, יש תחת בגדים, כמו יום בחוץ. ממש אתם יכולים לחוות את זה כאן. וכל פריט פה עולה בין 10-15 שקלים כזה, כדי להיות נגיש גם, כאילו, למטופלים שלנו. והפתיחה של הבוטיק זה ברוטציות שלנו עם השינשינים והבנות שירות. אנחנו אחראים על זה. בשביל המטופלים, אם רוצים קצת בגדים נורמליים ליציאות שלהם מחוץ לבית חולים בזמן האשפוז. בעצם הכסף שמגיע לפה, הוא נכנס, חוזר למערך השירות, ועם הכסף הזה אנחנו עושים להם פעילויות למטופלים. אז כאילו זה סוג של תקציבון כזה שיש לפה. אם יש לכם שאלות על מחירים, אז אנחנו פה, תשאלו, בעיות עם מידות, גם תגידו. למה בחרתם דווקא לבוא להתנדב כאן? אוקיי, קודם כל, שנינו מאוד רצינו שנת שירות, ורצינו את המעבר, זאת לא שנת שירות רגילה, זה שנת שירות מאוד משמעותית, שגם אתה נותן המון וגם אתה מקבל המון מפה, ואין עוד דבר כזה, כאילו, באף מקום. משהו גם במילה אברבנאל מאוד מסקרן, מאוד מושך את העין דווקא לבוא ולראות מה קורה פה, על מה מדובר. בכלל עולם בריאות הנפש, זה עולם מאוד מעורפל. מאוד מעניין, בחוץ. מאוד מסקרן. ואנחנו יוצאים אל העולם וכאילו, אנחנו לא יודעים באמת על כאילו הנפש ודברים כאלה, ופה לומדים, פה זה עולם אחר באמת. נעים מאוד, שמי אור קדמיאל, אני מנהל תחום חוויית המטופל באברבנאל. תחת האחריות שלי והמערך שלי נמצא תחום השירות הלאומי ושנת השירות באברבנאל. המתנדבים הקבועים הצעירים האלה, שהסתדרנו איכשהו בלעדיהם, אבל מאז שהם כאן ולוקחים חלק מהתפקיד של המרכז הרפואי בחוויה של החלמה, החוויה היא אחרת לגמרי. אשפוז באברבנאל הוא לא תמיד חוויה קצרה, והוא לרוב בא בסוף תקופה מאתגרת מאוד. כדי להפוך את חוויית האשפוז לטובה יותר, יש הבדל ענק בין אם היא מתרכזת רק בטיפול תרופתי או עזרה סוציאלית, לבין אם היא הופכת למסיבה, אירוע, חגיגת יום הולדת, או פשוט קשר אישי. האם היו לכם חששות לפני שבאתם לכאן? ברור שהיו חששות. קודם כל המילה אברבנאל היא מילה גדולה ומפחידה. חלק מהעניין של לבוא לפה זה לנפץ את החשש הזה. וגם לצאת לשנה כזאת גדולה מחוץ לבית זה דבר שהוא לא פשוט והגיע מאוד מהר. נכון. אבל זה חלק מהדבר. נכון. גם צריך להגיד שגם
ההורים שלנו, גם היה איזשהו חשש שנבוא למקום כזה שגם באמת אף אחד לא יודע כלום. וישר שמגיעים לפה, זה סביבה מאוד תומכת, שמאוד מקבלת. יודעים שאנחנו שינשינים פה, ומאוד כל הצוות של המחלקה, כל הצוות שמעלינו, הצוות התומך, מאוד שומר עלינו. ויודעים שיש גבולות בינינו למטופלים, שגם אנחנו מציבים וגם הצוות יודע לתווך את זה למטופלים, שאנחנו זה משהו אחר, ושומרים עלינו. נכון, המערכת באמת פשוט מאוד עוטפת, וזה מה שהופך את החוויה הזאת להרבה יותר קלה. כמובן, אף אחד לא נכנס פה בלי הכשרה, בלי התאמה, בלי תהליך מיון וסינון נכון. אנחנו רוצים להבטיח שלא רק המתנדבים עושים טוב למטופלים שלנו, גם אנחנו עושים טוב למתנדבים. ואנחנו ערבים לכך שלנו פה חוויה חינוכית, מקיפה, טובה ומגדלת. בסופו של דבר זה חבר'ה צעירים, צריכים לבוא לפה וגם לעשות כיף ולהרגיש שהם מקבלים מזה משהו. אנחנו לא במצב שיש צוות רפואי וצוות חוויית המטופל. אנחנו רואים את זה כחלק מאותה מקשה, כחלק מאותו תהליך ואותו מסע שהמטופל עובר אצלנו. והמתנדבים הם חלק מהצוות לכל דבר ועניין. מימי הכיף וישיבת הצוות. כן, הם נחשפים גם לסוגיות שהם צריכים ללמוד להתמודד איתם, והם כן מחויבים לשמירה אדוקה מאוד על פרטיות. אבל בתוך זה, הם לוקחים ועושים יד ביד עם הצוות הפסיכיאטרי, הצוות הסוציאלי, וכל חוויית השיקום. אם באמת אתם מחפשים מקום עם משמעות, להתנדב עם עשייה, באמת שאין עוד מקום כזה, גם לשנת שירות וגם לשירות לאומי, זה המקום שגם אתם נותנים כל כך הרבה ומקבלים כפליים, בלי שאתם שמים לב בכלל. חד משמעי.